מה הסיפור? אז מה דיברנו? אמרנו משהו פשוט. בוא נסכים, אם לא היית רוצה שום דבר, בשום נושא שהוא בשום הקשר, בשום אין, לא הייתה שום בעיה. אז אנחנו מסכימים? יפה. עכשיו, מה שיוצר בעצם את הבעיות, זה רצון מסוים, ואז יש אפשרות שהוא לא יתממש. ולכן, זה עצמו, עצם הרצון עצמו, זה שיוצר את הבעיה. כן, לא, אבל בוא נחשוב בהיגיון. אם אנחנו מסכימים, שאם אין רצון, אין בעיה. אם אין רצון... אם אין שום רצון, בשום נושא, בשום עניין, בשום הקשר, בשום זה, בשום זה, בשום זה, אין בעיה. עכשיו, זה לא אומר שמה שאני אומר נכון, אבל אתה לפחות חושב שזה נכון. יכול להיות שמה שאני אומר עכשיו הוא לא נכון, אבל בחוויה שלך עכשיו, אם תדמיין את עצמך ללא שום רצון, אז מה הבעיה? נכון? מבחינתך, מבחינתך. נראה לי שכן. זאת אומרת שבעיה קיימת רק כשיש רצון. עכשיו, השאלה שלי, למה כשיש רצון, יש בעיה? אתה מבין מה אני שואל? כן, הבעיה היא... עכשיו, בוא נעשה היפוך. בוא נגיד ניקח דוגמה, בוא נתן דוגמה. נדה דוגמה, יש לך רצון ל... תקשיב, האם אתה מוכן להודות שיש לך רצון כלשהו למשהו? כן. תן דוגמה למה יש לך רצון. להיות בריא. אני רוצה שלא יטרוף אותי אריה. אני רוצה לעבוד, רוצה להתפרנס, אה, שהוא רוצה להיות בריא, בסדר? זה הדבר הכי פשוט. אוקיי, עכשיו. עכשיו, אם לא היה לך שום רצון, לא היה שום בעיה, נכון? כן. זאת אומרת שבגלל שיש לך רצונות, יש לך בעיות כאלה ואחרות. נכון. עכשיו, למה... עכשיו, איזה רצון אתה חווה? טוב, אתה חווה שיש לך איזה בעיה? כן, אם לא היינו מדברים, נכון? סתם, לא היינו מדברים על זה, היינו מדברים על משהו אחר. אוקיי? אני לא בטוח שיש לי בעיה. אבל אל תתחכם, אל תתחכם. נניח שיש לי בעיה. לא באופן מוחלט, בחוויה שלך. אלא, עכשיו... לא, אל תתחכם, אין שום בעיה. אתה יכול עכשיו לרקוד, לשמוח. כן. אה? כן. אוקיי. למרות שזה אומר שיש לך בעיה. כי כדי לרקוד לשמוח, אתה צריך לחשוב שמילאו לך את הבעיה. לא, אבל זה לא קשור לזה, כאילו. אני יכול לרקוד ולשמוח, אבל אני יכול גם... תקשיב, תקשיב, אני אמרתי לך גם קודם. יש בתוכך מקום... שחווה שאין שום בעיה. אוקיי. הוא גם נמצא בפגישה הזאת, אבל... נשים אותו בצד. אבל הוא שותק. עכשיו אנחנו מדברים על החלק שחושב שיש בעיה. אוקיי. אתה חייב להבין, אתה עונה לי מהמקום שחושב שאין שאלה, כאילו יש לך שאלה, ואז אתה בוא לנתח את השאלה, אתה אומר, אבל אין שאלה. אוקיי, אבל אין שאלה, גם לא שאלת שאלה מלכתחילה. נכון. יפה. אז אני אומר לך, מהצד שכן שאלת שאלה, יש בתוך אחת צד ששאל שאלה. אוקיי, נניח, ואני רוצה להיות בריא. אוקיי. אתה חווה ישר שחסר משהו. כן. אתה חווה משהו לא בסדר. כן. דוגמה, אני... אוקיי, למה? למה זה שאתה רוצה להיות בריא, עכשיו אתה שקלת את עצמך? כן. אני אומרת לך דוגמה עכשיו. עכשיו שקלת, נכון? כן. וראית מה המשקל? ראית עכשיו. מה החווית? מה החווית? חווית שמחה, עושר, כעס, תסכול, מה החווית? מה הבאת, מה אמרת שחווית? אל תתחכם איתי, לא במוחלט. מה ביטלת שחווית? לא, אני מנסה כאילו להבין מה שאתה אומר, כאילו מה חווית. תקשיב, לפני שעה היית רעב. כן. הלכת לאכול. כן. יפה. לפני שהלכת לאכול, רצית לאכול. כן, הלכת לאכול. כן. עכשיו, אם לא היית אוכל, הייתה לך בעיה. הנה, מה אני גם דומה, לפני שעה. בסדר, לפני שעה, היית רעב, הלכת לאכול. בוא נניח שלא היית הולך לאכול. אוקיי. נניח, רואים לך, אין אוכל היום. הייתה לך בעיה? לגמרי היום? סביר להניח. הוא איך בשבוע הקרוב אין אוכל. היית נכנס לזה בעיה? כן, נניח. למה? שים לב, יש אני רוצה לאכול, שווה יש לי בעיה. אז בוא נראה הכי פשוט. עוד שבוע מודים לי שאני מת. עוד שבוע... לא, לא, אל תעבור נושא. לא משנה, סבור. אתה רוצה למת. כן, ככה, שיהיה על החזק. אוקיי, עוד שבוע אומר לך שאתה מת. לא, כי זה משהו, אתה יודע, עוד שבוע אומר לך שאתה מת. יאללה, עוד שבוע אתה מת. אוקיי, יש לך איזה בעיה? כן. נכון? למה יש לך בעיה עם זה? זה לא מורכב כל כך, תאמין לי, זה יותר פשוט מה שאני אומר לך. למה יש לי בעיה עם זה? כן. בוא נעשה היפוך. עוד שבוע, שחד שלך מת, יש לך איזה בעיה? בסדר, מת. עוד שבוע לוקחים את הנייר הזה, זורקים אותו לפח, יש לך איזה בעיה? לא, זה בעיה. עוד שבוע לוקחים נייר יותר גדול, זורקים לפח. עוד שבוע לוקחים נייר יותר גדול בצורת בן אדם. עוד שבוע לוקחים נייר יותר גדול בצורת בן אדם,
שעשוי בחומר של בן אדם, שהוא מדבר כמו בן אדם, וזורקים אותו לפח. יש לך בעיה? כן, אין לך. יותר בעיה. אבל אתה גם מכיר אותו מילדות. וזה, ואתה יכול לראות אותו במראה. אה, לא, לא, סליחה, סליחה, זה מה בשום פנים לא אחר. אוקיי. אוקיי, אז בוא נבדוק. יש לך בעיה אם אתה מת בעוד שבוע. למה? כי... אני לא רוצה למות. למה אתה לא רוצה למות? אתה יודע מה, בוא נניח שאתה לא רוצה למות. עזוב, לא, למה לא רוצה למות? לא יודע, לא רוצה למות. לא יודע, אין לי מושג למה. ככה אלוהים רצה שלא רוצה למות. אוקיי, בוא נניח שאתה לא רוצה למות. אומר לך, אתה מת עוד שבוע. מתי אתה מתחיל להרגיש רע? מהיום או בעוד שבוע? מהיום. לכאורה. אבל אתה לא מת. אכפת לך, אז בעוד שבוע יש את המורות. תתלונן, אם תישאר בחיים, אם אחר כך יהיה לי מתלונן, תתלונן. אוקיי, למרות שאתה אומר אם אני אשאר בחיים, אז מה אני מתלונן? אבל אולי אני מתלונן שלקחו לי את הגוף. נגיד, לקחו לך את הרכב. אומרים לך, בעוד שבוע לוקחים לך את הרכב. בעוד שבוע לוקחים לך את הגוף, נגיד. אבל למה עכשיו אתה מרגיש רע מזה שאתה צריך למות בעוד שבוע? אתה אומר, כי אני לא רוצה למות. אז למה אני לא רוצה למות? מה הבעיה? אתה אומר, כי אני חווה, כי אם עכשיו אני מת. נכון? כי אני חווה שיש... שקורה משהו שאני לא רוצה. שקורה משהו, הולך לקרות משהו שאני לא רוצה. ולמה זה בעיה שקורה משהו שאתה לא רוצה? האם אתה מסכים איתי שבעיה פירושו שקורה משהו שאתה לא רוצה? כן. ולמה זה בעיה? כי... אני רוצה, וקורה אחרת. מה הבעיה? מה, חייב להיות כל מה שאתה רוצה? כן. יפה. מה, למה, למה, מה קרה? מה העניין? לא, מה, אני גם רוצה. זה מה שאני רוצה, אבל. לא. אתה רוצה שיקרה משהו. לא, אבל אני רוצה שיקרה כל מה שאני רוצה. כן. תקשיב. אוקיי, אתה רוצה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ולמה זה... אוקיי, ואם יקרה אחרת מה שאתה רוצה שיקרה, זה בעיה. נכון. למה? כי אני רוצה וקורה אחרת. נכון. ולמה זה שאני רוצה וקורה אחרת זה בעיה? כי... מה הבעיה בזה שאתה רוצה שיקרה אחרת? בוא נלך יותר ממוקדים. כרגע יש משהו שאתה רוצה שיקרה אחרת? כן. מה אתה רוצה שיקרה אחרת? אתה רוצה שלא תוכל למות. מניח. יש כרגע את האפשרות שתמות, ואתה אומר, אני לא רוצה שתהיה אפשרות שאני אמות. אני, כן. לא, מהצד שאתה לא רוצה למות. יש גם צד שאתה גם לא רוצה לחיות. בוא ניקח דוגמה, עכשיו אומר לך שיש משהו עכשיו שאתה, אם עכשיו היית אלוהים, היית משנה משהו הכי קטן, משנה משהו? משנה את תפיסת עולם שלי. זאת אומרת, אתה לא רוצה את תפיסת עולם שלך. ולמה? אוקיי, למה? כי אוקיי, אז מה אם אתה לא רוצה את תפיסת עולם שלך? אני רוצה להוביל אותך שתבין מה המהות, למה זה שזה רצון זה בעיה. אז רגע משם אפשר להתקדם לאיך פותרים את זה. למה? אז מה? כן, מה זה אז מה? כי זה לא כרצונך? אז מה אם זה לא כרצונך? מה אם זה לא כרצונך? אני אתן לך דוגמה, נגיד לדוגמה שיש פה נעל שלא מתאימה לרגל שלך. זה מפריע לך? אוקיי, נגיד שיש מישהו שאומר, מדבר בסיני, זה מפריע לך? למה זה שיש במציאות דבר שהוא לא כרצונך, זה מפריע לך? מה העניין? מה מהות הדבר? כי זה אמור להשפיע עליי. למה אתה לא יכול להסתכל על זה? כי על עובדה, כמו שיש בטלוויזיה עכשיו ערוץ 2, כמו שיורד גשם, ועכשיו קורה משהו שהוא לא כרצוני. רגע, זה כרצוני או לא כרצוני? פעם זה כרצוני, פעם זה לא כרצוני. למה אתה כאילו לוקח את זה באופן אישי? אתה מבין מה אני מתכוון? נגיד שעכשיו יש פה 100 דברים. עכשיו, אתה יכול להגיד חלקם, לא אכפת לי. זה לא כרצוני ולא לא כרצוני. בחלקם זה כרצוני, זה טוב לי, בחלקם זה לא כרצוני, זה רע לי, נכון? נכון. אבל השאלה היא למה? זאת אומרת, אז מה אם זה לא כרצונך? תסתכל על זה כעל אירוע, תסתכל, אני אתן לך דוגמה, אני אגיד שעכשיו ילד רוצה משהו, ואין לו. זה רע לך מזה שהוא רוצה ואין לו? לא. לא, למה? טוב, אז איך אתה מתייחס לזה? רוצה, יש לו, רוצה, אין לו, לא רוצה ולא זה, וקורה. זאת אומרת, או שהוא ניטרלי, או שזה בעד מה שהוא רוצה, או שזה לא בעד מה שהוא רוצה, אבל אתה לא לוקח את זה, אתה אומר, זה לא אכפת לך, וזה לא הרצון שלך. זאת אומרת, כמו שיש שולחן, וכמו שיכול להיות ש... אז יכול להיות שהוא אוהב את השולחן, יכול להיות שהוא לא אוהב את השולחן, ויכול להיות שהוא לא רואה את השולחן. אבל אתה לא... זה לא מציג לך. אתה לא כאילו, זה לא צריך שינוי רגשי. לא.
אבל פה אתה אומר, לא, אבל אם אני זה שרוצה... כן, אבל אם דבר ראשון במשפחה שלי קורה משהו, זה כן מציג לי. כי זה אתה מזדהה עם הרצון שלו. נכון. זה בגלל שזה אתה רוצה. תבין? אם נגיד לדוגמה, אבא שלך היה חולה. עזרה לך כי אתה לא רוצה את זה. אבל אם נגיד אבא שלך... עכשיו, אבא שלך לא רוצה להיות חולה, ואתה לא רוצה את זה שהמציאות היא לא כרצון אבא שלך. אבל אם לדוגמה אבא שלך היה מתעצבן על זה שהוזיזו לו את הנעליים מצד ימין לצד שמאל, זה היה מפריע לך? לא. מפריע לך אולי שהוא מתעצבן, אבל לא מפריע לך שהוזיזו לו את הנעליים, למה? אתה יודע מה אכפת לי, שכאילו אתה לא מזדהה עם הרצון שלו, אתה לא חושב שהוא באמת צריך לרצות את זה, אתה לא רוצה את זה, אתה לא מזדהה, אתה לא מצליח לדמיין שאני רוצה שלא הוזיזו את הנעליים. אתה מבין אותי? כן, זה... יש פה איזה משהו יפה שכאילו אני לוקח משהו מזדהה עם הדבר ואז כאילו חווה את הדבר הזה. נכון, נכון, אבל בוא נתחיל מההתחלה. עכשיו... אז אני מזדהה עם הדבר, יש איזה משהו מזדהה עם הדבר. חווה את הדברים דרכו. לא, זה מסביר, זה... זה מסביר, לא, זה ברור. אבל למה כשזה רצון שלך, או מה קורה שם? Okay. תבין. טוב או רע, או לא טוב ולא רע, תלוי ברוצה. כמה אני רוצה את הדבר, לפי... אם אני רוצה טוב, אם אני לא רוצה רע, ואם אני לא רוצה ולא לא רוצה, זה ניטרלי. אוקיי. עכשיו, מה זה משנה בתכלס לך? אם מישהו אחר רוצה, לא רוצה ניטרלי, לא אכפת לך. אבל אם אתה רוצה, לא רוצה ניטרלי, כן אכפת לך. אם אני לא רוצה... אם מישהו אחר רוצה משהו או לא רוצה משהו... לא, תכלס, בתכלס אני רוצה או לא רוצה, זה לא משנה גם מה זה. למה? למה? זה סיפורות של הרצון. לא, אבל אני עושה כדי להראות לך שזה לא... אתה יכול להגיד, תראה, אם יש מציאות שלא תואמת רצון, אני אמור להרגיש רע. כן. אני מראה לך שלא. אני אומר לך, הנה עובדה שמישהו אחר, כשהוא לא רוצה וקורה משהו לא רוצה, אתה לא מרגיש רע. כן, זה לא קשור. אבל כשאתה... כשאני. ולמה? לא קשור לרצון הזה, שאני. למה? למה באמת? למה, עוד פעם, לא עושה, למה כשאני... למה כשהמציאות היא לא כרצונך זה בעיה? למה? כי אז אני חווה סבל. למה? חווה סבל לא חווה הנאה. אוקיי, למה? תבין שזה כל העניין. מה אכפת לי שזה קורה מה שאני לא רוצה? אם לא היה אכפת לך מזה שקורים דברים נגד רצונך. רגע, אם אני... אם לא היה אכפת לך מזה שקורים דברים נגד רצונך, המילה זה שיש לך רצונות זה לא בעיות. נכון? לא אכפת לי. לא, יש לך רצונות ולא אכפת לך מזה שיש לך רצונות. אוקיי. כמו שלא אכפת לך מזה שלשכן יש רצונות, לא אכפת לך מזה שלך יש רצונות. אוקיי. כן. עכשיו, מה הבעיה בזה שיש רצון? מה זה רצון? מה פירוש רצון? אני רוצה משהו. מה זה אני רוצה? אני רוצה... מה זה אני רוצה? הנה יש חדר, אני רוצה את הכיסא לשים שם. כן. מה זה...